אזעקה. אתם נמצאים בדרך לבית הספר, בשטח פתוח ואין בקרבתכם מבנים. לפתע מתקבלת התראה על ירי רקטות וטילים. מה עליכם לעשות? לשכב על הקרקע, להגן על הראש באמצעות הידיים ולהמתין 10 דקות. לרוץ למבנה הקרוב ביותר אפילו אם הוא רחוק מאוד. לעמוד ולהמתין עד שההתראה תחלוף. להיצמד לעץ בקרבת מקום ולהמתין עד שההתראה תחלוף.